הטיפ של היום, מצטרפים לכרטיס אשראי סופרסל ומתחילים ליהנות. רק ברשת בי 250 שקל מתנה, 150 שקל מתנה בנוסף למתנת ההצטרפות הקבועה. כלומר, מיד כשאתה עושה רכישה של סכום מעל 100 שקל, אתה מקבל 100 שקל מיידית מתנה, עוד לפני שקיבלת את כרטיס האשראי. לאחר שתקבלו את כרטיס האשראי, אתם זכאים לעוד 150 שקל מתנה.